זה יפתח לך את הראש. זה נותן הרבה להמשך הקריירה. הייתי ממליץ לנסות, אני מרגיש שיש המון המון מה לקחת מזה. חשבתי שזה יהיה יותר כזה נטו לימודים וכזה אח גדול וכמו פרח. אבל זה לא רק לימודים, אתה נותן להם כלים. וגם עכשיו אני חונך סטודנט אחר ואני יודע עד כמה אני משמעותי בשבילו. להיות חונך בקריה אקדמית אונו זה לתת, אבל גם לקבל. בעצם זה שאתה חונך או חונכת, אתה חלק מעשייה חברתית סופר משמעותית. ואתה איתנו בדרך הזאת. להיות חונך זאת חוויה. כדאי.